טוב לכולם. אז זה כמובן מרגש מאוד להיות אחרי 10 שנים שאנחנו כבר מלווים את התוכנית הזאת ממצב של המון סימני שאלה, האם זה יקרה, האם נצליח, האם אולי הקורס הראשון היה רק מקרה, והאם יצטרפו, והאם יתקבלו, והאם ישתפו פעולה, למשהו שבאמת כבר 10 שנים חי ובועט, וזו באמת גאווה גדולה שלנו בקריה האקדמית, ואני מדבר כרגע בשם הארגון וגם בשם עצמי באופן אישי, להיות חלק מהדבר הזה. זה משהו שבאמת מגייס את כל מי שנוגע בו ומדבק ברצון להיות חלק וברצון לעזור במה שאפשר כדי שהתוכנית תצליח. הרתמות מדהימה של כל היחידות בצבא ושל המפקדים, אני אומר את זה גם בתקסים ואני אומר את זה גם כאן, כל אזרח במדינת ישראל מסתכל על האופן שבו הצבא מנהל את האירוע הזה, כמו שאומרים לקרוא לזה הצבא, וגאה להיות אזרח של המדינה הזאת. זאת אומרת, ככה נראים הפנים היפות של מדינת ישראל כמו שאנחנו היינו רוצים לראות אותם, וזה באמת כיף גדול. עבודה, עניינים, בסדר, אבל זה באמת מאוד מאוד מספק ומאוד מרגש לראות שהדברים האלה קורים. ובאופן אישי, להיות חלק מהדבר, כל אחד בחלק שלו, זה גם עניין אישי שאנחנו לא רק נותנים, אלא מקבלים מהתוכנית הזאת, וכל מי שאי פעם השתתף בכל דבר שהוא, שקשור לרואים רחוק, יודע על מה אני מדבר, כשהוא אומר שגם התוכנית הזאת נותנת בחזרה. אז בלי להאריך הרבה בדיבור, באמת, כל הכבוד לכולם, לכל העושים במלאכה, לא נרשום כאן את כולם. אני חושב שהתוכנית הזאת עדיין יש לה הרבה מאוד אתגרים להמשך. הפריצה, אני קורא לזה פריצה כי זה באמת הצלחה יפה מאוד של בוגרי התוכנית לשוק האזרחי ולשילוב בחברות במשק, היא מאוד מאוד חשובה והיא בעצם נותנת את ההמשך הטבעי של השירות הצבאי המשמעותי של בוגרי התוכנית. כמו שנאמר בהתחלה, חשבנו שמדינת ישראל תיקח על זה אחריות מהר. זה קורה יותר לאט ממה שחשבנו, אבל כל מי שיכול לנסות ולהביא את מי שמקבל את ההחלטות לקחת את האחריות הזאת על התוכנית, חשוב שיעשה את זה, כי בסוף זה מה שצריך לקרות. כולנו כאזרחי המדינה אומרים את זה כאחריות של המדינה שבה אנחנו חיים, אבל בינתיים כולם עושים את כל מה שהם עושים, כמו שהם עושים את זה היום, ובצורה באמת נפלאה. אז גם בהצלחה לכולם, גם לכל מי שנמצא עכשיו באמצע, גם לכל מי שנמצא בצבא, גם לבוגרים שנמצאים בחברות, תודה לכל, גם היחידות וגם העובדים הבאמת נהדרים של התוכנית, והמשך ערב טוב לכולם.